טוב, אנחנו לומדים בסדרת השיעורים שלנו, מי שמאמין לא מפחד, מתוך שער הביטחון שבספר חובות הלבבות לרבנו בחיה אבן פקודה עליו השלום. אנחנו עסוקים בנושא מרתק שבעזרתו מבאר לנו רבנו בחיה מדוע למרות כל מה שאנחנו לומדים על מידת הביטחון הרכב לא מניע. והדבר נובע מתוך מה שהוא מכנה תכונת בעלי המשכונות, דהיינו שהרצון לקבל של האדם, כלומר השאיפה לתענוג שבנו, גורמת לנו לדרוש מן הבורא תשלום מראש עבור הביטחון. כלומר, המורה לשחייה מלמד את התלמיד לשחות, והתלמיד לומד לשחות על יבש, אבל כשהוא צריך להיכנס למים, הוא לא מוכן להיכנס עד שהוא לא ידע בוודאות שהוא יצא משם חי. מידת הביטחון דורשת מן האדם לקיים את הפסוק אשליך לשם יהבך כדי שיתקיים סופו והוא יכלכלך. כלומר, זרוק את המסע שלך על הקדוש ברוך הוא, הוא ידאג לך. ואנחנו מאוד רוצים לזרוק את המסע על הקדוש ברוך הוא. כי כשאתה זורק את האחריות על מישהו אחר, הכתפיים שלך יותר קל לך להזיז אותם. אז למה למרות הנטייה שלנו לנוחות אנחנו לא זורקים על השם את יהבנו? כי אנחנו לא מאמינים שהוא יכלכלך. כלומר, אנחנו מאוד רוצים שהוא יכלכלך. ולכן אנחנו רוצים להשליך על השם את יהבנו, אבל כיוון שזה לא סגור אצלנו שזה באמת עובד, אנחנו רוצים קודם כל שהוא יכלכלנו ואחר כך נשליך יהבנו על השם. כלומר אנחנו רוצים משכון. אומר רבנו בחיה, לא יפה. לא יפה לבקש מהשם משכון. ויש לכך כמה סיבות. למדנו ואני חוזר בקצרה. הסיבה הראשונה, כי זה לא יפה לבקש משכורת לפני שעשית את העבודה. זה לא מנומס. שניים, כשאדם מבקש משכון, יש לו קצבה. כלומר, איזה ערך נקוב צריך להיות למשכון לפי ההלוואה? וכיוון שאנחנו רוצים להשליך יהבנו על השם בשביל שהוא יכלכלנו, אנחנו רוצים שהוא קודם כל יכלכלנו, והוא שואל כמה. זאת אומרת, מה צריך להיות ערך המשכון שאתם מבקשים? והאדם לא יודע לומר מהו ערך המשכון, כי הוא לא יודע למה הוא יזדקק במהלך החיים. אלא מה תאמרו? יבקש משכון גדול. לא יפה לבקש בשביל 1,000 שקל משכון של מיליון. זה ממש לא מכובד, כי גם לבקש משכון זה לא נעים, כי זה בעצם אומר ללווה שאתה לא מאמין לו. אבל אם אתה מבקש ממנו משכון של מיליון על 1,000, זה לא רק שאתה לא מאמין לו, אלא שאתה רוצה לעשות עליו קופה. לא מנומס. בסדר? הסיבה השלישית. לא מנומס ולא יפה לבקש משכון ממישהו שילווה לך כסף ולא יחזרת לו והוא לא ביקש ממך משכון. אני הלוויתי לך מיליון, ביקשתי משכון? לא. החזרת? לא. עכשיו אני מבקש ממך הלוואה של 1,000, אתה מבקש משכון? לא מתאים, נכון? זו הסיבה השלישית. הסיבה הרביעית. מי שממשכן את חברו, ממשכן את חברו לאחת משלוש סיבות. או
כי הוא חושש שהלווה לא ירצה להחזיר, או כי הוא חושש שהלווה לא יוכל להחזיר, או כי הוא חושש שהלווה ייעלם או ימות, וגם אם הוא ירצה, לא יוכל להשיב. בסדר? זה מה שאתה חושב על השם, זאת אומרת, אתה אדם שיסודו מאפר וסופו לאפור, בנפשו יביא לחמו, משול כחרס הנשבר, כציץ נובל, כענן קלה, כרוח נושבת וכחלום יעוף. ואתה דורש מחי החיים, ממחויב המציאות, לתת לך משכון כי אולי הוא ייעלם? עוד לא הספקת לומר זאת וכבר נעלמת אתה. אז איך אתה רוצה משכון מאת השם? עד כאן למדנו. האמת, אני חושב שלא צריך את כל הסיבות האלה. מספיקה סיבה אחת כדי לשתוק. אבל רבנו בחיי אומר, פרצופיהם אינם שווים, דעותיהם אינם שוות, אז בחר לך את הזול מביניהם. יש לך אפשרות, שלא תגיד שלא נתנו לך לבחור. יש לך הרבה אפשרויות לבחור למה לשתוק. הסיבה החמישית. גם אם כל מה שאמרתי עד עכשיו לא משכנע אותך, ואתה מבקש משכון מעת השם יתברך, אתה לא תקבל. כי הקדוש ברוך הוא יכול להוכיח לך שכל הסיבה שבעבורה אתה מבקש משכון לא תיעלם גם אם תקבל אותו. ואת זה למדנו בשיעור הקודם. לפי שהנפש לא תמלא. יש לו מנה רוצה 200, ואין אדם מת וחצי תאוותו בידו. לכן גם אם תקבל את כל מה שאתה רוצה, זה יגרום לך לבקש משכון נוסף, כיוון שסיבת בקשת המשכון מעת השם היא הרוגע הנפשי שאתה מבקש לאמץ לעצמך. הרוגע הנפשי הוא תולדה של ההבדל בין מה שיש לך למה שאתה רוצה. הבעיה היא שכשיהיה לך הרוגע הנפשי שלך ידרוש יותר כדי להיות רגוע, וכך לא יסתיים הדבר לעולם. לכן אתה לא מקבל גם אם אתה מבקש. עד כאן ברור? מצוין. מה הכוונה ישלח יהבך? לאהוב את השם? לא, יהבך זה מסעך. המסע שלך, הכוונה היא כזאת. אדם הולך עם סוס ועגלה, ועל הכתפיים שלו יש תרמיל כבד. ניגש אליו אדם ואומר לו, אני לא מבין אותך. אתה הולך עם הסוס והעגלה. שים את המטען על הסוס. הרי השם נושא אותך. אז בשביל מה אתה מתאמץ על הכתפיים שלך? אשלך יהבך על השם והוא יחלק אליך. בהקשר שלנו, כוונת הדברים, אם אתה מאמין שפרנסתך מגיעה מאת השם, אתה עושה את ההשתדלות, למדנו למה צריך להשתדל, יש כמה סיבות, אבל אם אתה מאמין שהשפע והפרנסה שלך באים מעת השם, אז למה אתה דואג, לא למה אתה משתדל, להשתדל חייבים. זאת אומרת, מי שאומר אני סומך על השם ולא עובד, זה לא עובד. אבל הדאגה, הרי מה היא מידת הביטחון, אומר רבנו בחיי? מנוחת נפש הבוטח. כלומר, מידת הביטחון לא נמדדת לפי מראה עיניים, ולא לפי משמע אוזניים. מידת הביטחון נמדדת לפי ה-EKG. כלומר, לפי הרוגע של האדם. מי הוא אדם רגוע? ילד שיש לו בעיה ואבא שלו לידו, הוא מודע שיש בעיה. אבל הוא רגוע כי יודע שאבא שלו פה. כשאדם בוטח בהשם, זה לא שהוא יושב באפס מעשה. לאנשים כאלה קורא רבי אברהם בן הרמב״ם מחללי שם שמיים. למה?
כי אם הוא לא יעשה כלום, והוא יגיד אני בוטח בשם, לא יקרה כלום, וכשלא יקרה כלום, מה יאמרו האנשים? הנה בן אדם בטח בשם, לא קיבל שום דבר. הסימן שזה לא עובד. מי גרם לחילול השם הזה? הבטלן הזה, שבמקום להשתדל, ישב ולא עשה כלום, ואמר שהכל משמיים. אנחנו מצווים להאמין שהקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח, וכל השפע בא מאיתו, והוא לא תלוי בהשתדלותנו. אנחנו יחד עם זאת מחויבים להשתדל. אז במה נמדדת מידת הביטחון? במנוחת נפש הבוטח. כלומר, האם אני דואג כשדברים לא מסתדרים או לא דואג? דואג בלתי בוטח. לא דואג בוטח. ברור? זה הכוונה, אשלך יהבך על השם. שלח את הדאגות שלך לקדוש ברוך הוא. הוא ידאג לך. שמה אתה דואג במקומו? ברור. זה לא רק לפרנסה, זה בכללי, באופן כללי. בוודאי. מידת הביטחון... מידת הביטחון, כן. מידת הביטחון היא לא באה לידי ביטוי רק בפרנסה. בפרקים הקודמים, אנחנו בשיעור 135. אז בכמה שיעורים שעד עכשיו למדנו כמה דברים. אחד מהם זה... שמידת הביטחון באה לידי ביטוי בהרבה תחומים בחיים, בבריאות הגוף והנפש, יחסי בין אדם לחברו, יחסי בין אדם לקדוש ברוך הוא, למדנו את זה. אנחנו מדברים כרגע בהקשר של פרנסה כספית, כי זה אומנם משהו מאוד שולי, אבל כל החיים שלנו תלויים בו. ברור? זה הכל. כפי שכתוב בפסוק, כסף זה לא חשוב, אבל שיהיה הרבה. בדרך כלל מי שאומר שכסף זה לא חשוב, זה כי אין לו כסף, וכי הכי חשוב לו כסף. ובגלל שהכי חשוב לו כסף ואין לו כסף, זה מייצר מצוקה גדולה, אז איך הוא ישתחרר ממנה? הרי למלות את עצמו בכסף הוא לא יכול, אז הוא אומר לא חסר כלום. זה בערך כמו אדם שרעב שאומר אוכל זה לא חשוב. מנסה לשכנע אוטוסוגסטיה לעשות ככה בשביל קצת להירגע. בסדר? עכשיו אנחנו בשישי, כלומר בטענה השישית, בסיבה השישית מדוע צריך להשתחרר מבקשת המשכונות. למה אדם מבקש בטוחות, משכון? מה אמרנו? זה היה מזמן אמנם. אה? מה גורם לו להיות לא רגוע? סך הכל בן אדם ביקש ממך הלוואה. מה זאת אומרת? אז רגע, לא, אז בוא נתמקד. כשמישהו בא אליך ומבקש הלוואה 1,000 שקל, אתה אומר לו, תביא לי ערבים, תביא לי משכון, תביא את השעון שלך. למה אתה מבקש ממנו את השעון שלו? ערבון שמה? אולי הוא לא יוכל להחזיר, לא סומך עליו, אולי יברח לטורקיה, טורקיה לא בורחים היום, אבל זאת אומרת, כלומר, אני רוצה לישון בשקט בלילה. היה אחד לבא מחבר שלו כסף, לא היה לו להחזיר. מתקשר, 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 מתקשר. עכשיו הלווה שוכב במיטה, כולו תפוס, כן יענה, לא יענה, זאת אומרת לו, למה אתה לא נרדם? הוא אומר, הוא כל הזמן מתקשר, מתקשר, אני לא נעים לי, אמר לו, בסדר גמור. פעם באה שהיה טלפון, הרים את הטלפון, אמר לו, תראה, אין לבעלי כסף להחזיר לך. כשיהיה לו, הוא יחזיר. סגר את הטלפון, אמר לו, עכשיו אתה יכול לישון, הוא לא ישן. אדם מבקש משכון כי הוא רוצה לישון בלילה. ולכן הוא תמיד ידאג שהמשכון שהוא מבקש יהיה שווה לא כמו ההלוואה, אלא כמו שכשהוא יממש את המשכון הוא יוכל לחסות את ההלוואה. בסדר?
מה באשר לאדם שלא מבקש משכון כשמבקשים ממנו הלוואה? למה הוא לא מבקש משכון? כי הוא אוהב אותו. סומך עליו. סומך עליו. זאת אומרת, יש לו איתו היסטוריה. מספרים, ככה סיפר לנו, לא מספרים, כך סיפר לנו רב שלמה שבדרון, זכר צדיק לברכה, שאחרי מלחמת העולם הראשונה, הגיעו תלמידיו של החפץ חיים אליו, והיה צער גדול. הרבה מאוד יהודים מתו במלחמה הזאת. במלחמה הזאת גם יהודים לחמו נגד יהודים, בצבאות שונים שלחמו זה כנגד זה. ומשפחות רבות נעקרו, ואנשים איבדו את ממונם, היה צער גדול. היה צער שהיהודים שחיו באותה תקופה לא הכירו משנים קודמות. כל העולם במלחמה, אין לאן לברוח. שאלו אותו רבי, מה יהיה? מה יהיה? מה עוד צריך לקרות כדי שיבוא משיח? אז החפץ חיים ענה להם כך, אמשול לכם משל כדי שלא תצילנה אוזניכם. זאת אומרת, אני אומר את הדברים בצורה של משל כדי שישארו חיים עד שתגמרו לשמוע אותו. בעבר היה נהוג שהיו נערכים ירידים. יום שוק כזה, רק מחוזי. זאת אומרת, היו עיירות, היו כפרים, היו עיירות פלך, והייתה העיר שאליה היו מגיעים הסוחרים כדי לקנות בסיתונות סחורה, למכור לבעלי העיירות שהיו מוכרים לבעלי הכפרים. זו הייתה שרשרת המזון. עכשיו, כיוון שאנשים סוחרים היו מגיעים לעיר לקנות, היו מגיעים סוחרים כדי למכור. עכשיו, כדי למכור אתה צריך להביא סחורה. אבל כיוון שפחדו הסוחרים להביא את הסחורה מביתם לעיר, מפחד השודדים, היו קמות חנויות סיטונאיות בסביבות העיר, מה שנקרא היום אזור תעשייה, אליהם היו מגיעים הסוחרים המבקשים למכור, קונים סחורה, הולכים ליריד, מוכרים, וכך הסחורה לא הייתה נמצאת בסכנה. אדם אחד, כך סיפר החפץ חיים לתלמידיו, היה סוחר בדים גדול מאוד, ידוע בכל רחבי פולין וליטא, והוא זכה במכרז של מלך פולין לתפור מכנסי רכיבה לחיילי המשמר הלאומי של מלך פולין, 1500 במספר. מגיע אל אחד מהחנויות האלה, מבקש ממנו, אני צריך 1500 מטר או 3000 מטר בד כתיפה שחור באיכות טובה, אין בעיה. עושה לו חשבון, אומר לו, זה עולה 30,000 רובל. אומר לו, בסדר. יש לך את העגלות פה? אומר, הבאתי. אפשר להעמיס? כן. אז תעמיס. אומר לו, רגע, אם אפשר לשלם. עכשיו, עשירים, אנשים חושבים שיש להם הכל. והם לא יודעים שלעשירים אין כלום. חוץ מדבר אחד, הכבוד. וכשאתה אומר לעשיר, תשלם לפני שאתה מקבל סחורה, זה אומר לו, אני לא מאמין לך. זה לקחת ממנו לא כסף, יותר חמור, את הכבוד שלו. מה, אתה לא מאמין לי, הוא אומר? פעם אחת, אנחנו מכירים 30, פעם אחת קפץ לך צ'ק שלי? תמיד שילמתי לי... אתה לא מאמין לי? אומר לו הסוחר הזקן, לא, מה פתאום, חס ושלום, מה פתאום? סליחה, טעיתי, לא התבטאתי נכון. בטח שאני מאמין לך. נקודה היא שאני כבר זקן, הוא אומר. עכשיו, זה דבר ידוע ונהוג הרבה שנים, שאנשים רוצים לחיות בחול ולמות בארץ. נכון?
כי למות בארץ זה טוב, ולחיות בחול זה גם טוב. אז הוא, כך מספר לו הזקן, מתכנן בעוד שבוע לעלות לארץ ישראל. ואני מאמין לך שאתה תבוא עוד חודש לשלם. הבעיה היא שהחנות תהיה סגורה, אני כבר בארץ, ואתה הרי גזלן לא רוצה להיות. אז רק כדי למנוע ממך עוגמת נפש שבאת לשלם ולא היה, אמרת לך שתשלם עכשיו. אומר לו השיר, סליחה שהתפרצתי, אין שום בעיה, אני מוציא את הפנקס ורושם לך המחאה. אומר לו, תראה, אם אתה כבר משלם, יש פה איזה חוב מלפני כמה שנים, כסף קטן, אבל אם אתה רוצה לסגור באמת, לא להיות חייב, אז יש כאן עוד 135 רובל. אומר לו, בסדר, טוב שהזכרת לי, אתה רואה, רושם לו את הצ'ק, נותן לו. תלמידים מסתכלים על החפץ חיים, לא מבינים מה הוא רוצה. ואז החפץ חיים מתחיל לפקוט. ואומר להם, תראו, אם לפני 1,000 שנה, בן אדם היה קונה בהקפה מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא היה גובה במזומן. יש עוד יריד. ואם לא ביריד הבא, לא תמיד מרוויחים. אז ביריד שאחר כך, ככה זה סוחרים. ולכן בדורות קודמים, גם אם אדם היה חוטא, הקדוש ברוך הוא היה מעריך לו אף. ערך אפיים. אבל זה היריד האחרון. הקדוש ברוך הוא רוצה לסגור את החנות ולעלות לארץ ישראל. לכן מי שקונה היום זה רק במזומן. ולכן האיסורים של ערב הגאולה יהיו קשים יותר מכל איסורי הגלות. כפי שכותב רבי משה קורדוברו, שבסוף גלותינו זה קרוב לזמן גאולתנו התחזקו הצרות לישראל בתכלית החיזוק. למה? הוא אומר בהמשך שהשכינה תדין את ביתה ותביאה על מסורת הברית. מה זאת אומרת? כשאדם חוטא ויש זמן לשלם, אז הוא לא ישלם בגלגול זה, ישלם בגלגול אחר. אבל כשאדם חוטא בסוף העונה, זה צריך לשלם במזומן. ולכן כשמשלמים, אומר החפץ חיים, לא משלמים רק על מה שעושים היום. כל אחד הרי הגיע לכאן כבר כמה פעמים, ויש חשבונות מגלגולים קודמים. ולכן שאלת צדיק ורע לו תתעורר ביתר שאת וביתר עוז, בעקבת הדמשיכה, משום שאנחנו נראה אנשים טובים וצדיקים שלא חטאו, וסובלים סבל נורא ונתהה על מה עשה השם ככה. מצד אחד בפרוח רשעים כמו עשב, כי על מצוות שאדם עשה ואין לו עליהם שכר לעולם הבא, הוא צריך לקבל את הכל עכשיו, כי סוגרים את החנות, וכן להפך, זאת אומרת, תהיה הקצנה. אנחנו נראה יותר רשעים שטוב להם, ויותר צדיקים שרע להם. כך אמר החפץ חיים, וזה היה מיד אחרי מלחמת העולם הראשונה, הוא נפטר אחר כך, הוא לא היה במלחמת העולם השנייה, אבל הוא אמר להם, מה שראיתם במלחמה הזאת, זה כעין וכאפס לעומת מה שיקרה במלחמה הבאה. ואז כשנכנס אליו הרב יוסף שלמה כהנמן, זכר צדיק לברכה, ושאל לו הרב מיפונוביץ', ושאל אותו רבי, אז מי ינצל? אמר לו את הפסוק, ובהר ציון תהיה פלטה והיה קודש. אם תלכו בבני ברק על ישיבת פונוביץ', יש אוהל יזכור, מבנה גדול, וכתוב בבטון למעלה, ובהר ציון תהיה פלטה והיה קודש. זה הפסוק שבזכותו רבי יוסף שלמה כהנמן נשאר בחיים, כי הוא עלה לארץ ישראל. ברור? כלומר, זה שאנחנו דורשים מזומן, זה כי אנחנו לא מאמינים שהלווה ישלם. אבל מי שבטוח שהלווה ישלם, אז 30 שנה הוא מעריך לו, לא ישלם ביריד הזה, ישלם ביריד הבא, הכל בסדר. זאת אומרת, מה יקרה אם המלווה בטוח שהלווה ישלם? הוא ידרוש ממנו משכון?
שאלה נוספת. מה יקרה אם המלווה לא בטוח שהלווה לא ישלם? אבל הוא גם לא בטוח שכן. אלא שהלווה אומר לו, תקשיב, אם אתה רוצה משכון, אני אתן לך. אבל אם אתה נותן בי אמון, אמון שווה כסף. אם אתה נותן בי אמון, אני לא מחזיר לך 1,000. אני מחזיר לך 10,000. ייקח משכון או לא? תלוי. תלוי באמון. הוא עושה חשבון, מה עדיף? סכן 1,000 עבור 10,000, או כשהוא יחזיר לי את 1,000, אני אגיד לעצמי למה ביקשתי משכון. נכון? אבל מה יקרה אם הלווה הוא אדם שאתה בטוח שהוא יחזיר לך, והוא גם אומר לך שהוא יחזיר לך פי 10? במקרה כזה, תבקש משכון. והשישי, כי המקבל משכון מחברו, אילו היה ברור לו, כותב רבנו בחיי, שיפרעהו קודם זמנו, ויגמלהו תחת תמתנתו כפל מה שיש לו אצלו. לא רק שהוא מחזיר לפני הזמן, הוא גם נותן יותר על האמון שנתת בו. ויגמלהו תחת תמתנתו כפל מה שיש לו אצלו לחסד עליו. לא היה ממשכן אותו בשום פנים. ואם הוא ממשכן אותו, מגיע לו. מי ממשכן? נכון או לא? טוב, עכשיו בואו נשים את המראה. ונבדוק. והבורא יתברך. אשר ידענו מנהגו הטוב עמנו, וטובו הגדול עלינו, חדשים גם ישנים, ושהוא נוטל על מעשה הצדקה והעבודה במה שאינו עולה בדעת, כל שכן שיסופר. כמו שכתוב, עין לא ראתה אלוהים זולתך יעשה למחכה לו, יותר הוא גנאי גדול שנמשכן אותו. פירוש. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם. האם האדם שילם לבורא על זה שהוא עומד לברוא אותו? לא שילם. זאת אומרת, מראש הוא לא שילם. הוא קודם כל קיבל את המכונית. נכון? כמו באמריקה. פה בארץ זה לא עובד ככה. פה בארץ אתה צריך תואר ראשון, תואר שני בסוכנות המכוניות, ואז עוד חצי שנה תבוא, ואולי גם המחיר קצת יעלה. בקיצור, זה דוקטורט לקנות מכונית פה. כשאתה קונה מכונית בארצות הברית, אתה קודם כל לוקח את האוטו. אחר כך יתקשרו לסגור איתך את התשלומים. נכון? ככה זה עובד? שלמה? יופי. בדיוק. זה לא רק שהאמריקאים הם אנשים טובים. הם לא. הם חכמים. הם פענחו את השיטה. הם מומחים לתורת התענוג. הם אומרים דבר כזה. אתה רוצה ליהנות, אנחנו ניתן לך את זה. וניתן לך ליהנות עוד לפני שאתה משלם, שהתענוג שלך יהיה שלם. אלא מה אתה דואג, שאני לא אשלם? הם אומרים, אנחנו לא דואגים. בתור נהנתנים אנחנו יודעים שהדבר שהכי מפחיד את הנהנתן זה שהוא לא יוכל ליהנות. ובאמריקה, אם פעם אחת פגעת באמון, אתה לא תהנה יותר. ואין עונש יותר גדול לנהנתן מהפחד של להפסיק ליהנות, וההוכחה היא המוות. ברור, זה לא שהם אנשים טובים. הם טובים. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם חיים לפני שהאדם שילם. נכון? נתן אמון בתוכנה, לפני שהבן אדם שילם. והבן אדם הזה, שלפני שהוא שילם על החיים, כבר חי, עוד לפני שהוא מחזיר לבורא את החוב, הוא דורש ממנו משכון כדי לבטוח בו. שזה הסיבה, זו הסיבה השלישית. כאן הוא מעמיס עוד סיבה. הבורא יתברך אומר, מי הקדימני והשלם?
אתה עובד 70 שנה. כמה שכר אמור אדם לקבל על 70 שנה של עבודה? 70 שנה של משכורת. נכון? נכון או לא? והבורא אומר, תראה, אני נותן לך הזדמנות. אני נותן לך הזדמנות לשדרג את ההכנסה שלך. היום זה נקרא למנף. אתה ממנף את ההכנסה. אתה משקיע 70 שנה, מקבל נצח. שזה בערך פי 10 מ-70 שנה, נכון? אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני נותן לך נצח. אומר לו, תן לי משכון. משכון על מה? משכון על מה? לא, תבטיח לי שיהיה לי 70 שנה טובות. זה אומר שאתה לא מאמין בהישארות הנפש. זה אומר שאתה לא מאמין שהכרטיס שלך זכה בלוטו. כי אם אתה בטוח שהכרטיס שלך זכה בלוטו, גם אם אתה הולך לקבל את הכסף עוד חודש, אתה לא תמכור את הכרטיס ששווה 10 מיליון, גם לא ב9 מיליון. אז אתה מוכר אותו ב10 שקלים? אומר רבנו בחיה, והבורא יתברך, אשר ידענו מנהגו הטוב עמנו, וטובו הגדול עלינו. חדשים גם ישנים, זאת אומרת גם בעבר וגם בהווה, יש תקדים. ושהוא גומל על מעשה הצדקה והעבודה. אגב, מה פירוש יש תקדים בעבר ובהווה? מה פירוש? אני קורא אותו. ידענו מנהגו הטוב עמנו, שהוא נותן בלי ערבויות, וטובו הגדול עלינו גם בעבר וגם בהווה. זה נכון או לא? את האמת. ידענו או לא ידענו את טובו? ידענו. אז למה אנשים מתלוננים? לא ידענו. הסיבה שאנחנו לא משליחים יהבנו על השם לפני שהוא יחלקלנו, זה מפני שאנחנו מכירים את המציאות. אתה רואה במציאות אנשים שהשליחו יהבם על השם, ואתה לא רואה שהוא חלקל אותם. אתה רואה אותם סובלים. אם כל מי שהיה עובד את השם היה מתענג, וכל מי שממרה את פיו היה סובל, לא היה צריך שום שיעור תורה. היה צריך לחיות את החיים. אם כל מי שהיה אוכל חזיר היה נחנק, וכל מי שהיה מחלל שבת היה נשכל, לא היה צריך ללמד שמור את יום, היה רק צריך להגיד לו, אדוני, שמור את יום השבת לקדשו, ומה אם לא? וכלום. וכלום. אתה תדע לבד. אדם בא לרופא עיניים. אומר לו, אני צריך להוציא רישיון, אמרו לי לבוא לרופא עיניים. אומר לו, אין לך משקפיים פעם? אומר לו, לא, אני לא צריך משקפיים. אומר לו, טוב, צריך לעשות בדיקה. אומר לו, מה בדיקה? אני אומר לך, לא צריך משקפיים, אני רואה טוב. אומר לו, בוא נראה שאתה רואה טוב. אתה לא צריך בדיקה, רק נראה שאתה רואה טוב. מושיב אותו לבדיקה, לבדוק אם הוא רואה טוב. הבן אדם לא רואה. הוא אומר לו, תקשיב, אני צריך משקפיים. הוא אומר לו, אני לא צריך משקפיים. בסדר? אומר לו, הרופא עיניים, בסדר גמור, זה זכותך. אגב, איפה אתה גר? הוא אומר, למה אתה שואל? הוא אומר, כדי לא לנסוע באזור שלך. אחרי חודש הוא מגיע עם גבס ברגליים לרופא עיניים. הוא אומר לו, בחייך אולי תבדוק לי את העיניים, אולי אני צריך משקפיים. אומר לו, מה קרה? הוא אומר, לא יודע, אני נסעתי. מישהו נכנס בי. זאת אומרת, אני נכנסתי בו. לא ראיתי אותו. יש אנשים שהחיים מלמדים אותם. אם הכל היה, אם העולם היה מגיב לחוקי התורה בצורה כזאת, לא היה צריך שום דבר. החיים ילמדו אותך. המציאות היא שאנחנו רואים שיש אנשים בעולם שנהנים בלי לשלם, ויש אנשים שמשלמים ולא מקבלים סחורה. אז אתה אומר, למה שאני אשלם לך לפני שאני מקבל סחורה? אתה יודע כמה אנשים שילמו להם, פשטו רגל, לא נתנו את הסחורה? אז למה הוא אומר, ידענו מנהגו הטוב עמנו וטובו הגדול עלינו? מה ידענו? ידענו?
אם ידענו, למה אנשים שואלים למה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? ידענו מנהגו הטוב עמנו. בעבר ובהווה. תשובה. לפני שנים הייתי גר באזור ליד ירושלים. ובליל שבת דופקים אצלי בדלת בבית. אני יושב עם אשתי, עם הילדים, שולחן שבת. ובדלת יש שני אנשים, אחד מהם הוא יהודי תלמיד חכם, היום הוא מאוד מאוד מפורסם. הייתה לו שם ישיבה. ובחור. הוא אומר לי, תראה אהרון, אני יודע שאתה לא נמצא הרבה בבית בשבתות בגלל הסמינרים של ערכים, ועד שאתה בשבת בבית אתה רוצה שקט, אבל זה פיקוח נפש. לדעתים, כשאתה אומר פיקוח נפש, זה גמר. זאת אומרת, אין לו מה לעשות, הוא חייב, פיקוח נפש. עכשיו, אני מסתכל על הבן אדם, אז היה אצלנו נהוג שיש, כיוון הייתה, זה היה אזור קטן, אז מגן דוד אדום, אז היו צריכים מתנדבים, אז הייתה תורנות של נהגי אמבולנס, של פרמדיקים. אז כל אחד היה עושה את זה. חשבתי שהוא בא אליי, כי הוא אולי בלה משהו, אולי קרה לו משהו, אני מסתכל, אני רואה שור הבר, זאת אומרת, לא, הכל בסדר. אני אומר לו, מה פיקוח נפש? הוא אומר, ניכנס. נכנסו. הוא אומר לי, תשמע אהרון, הוא הגיע לשבת ישיבה. יש לו ישיבה לבעלי תשובה. הגיע הבחור, בשבת, לראות את הישיבה. והוא שאל אותי שאלה הערב בסעודת שבת, הוא אומר, אם הוא לא מקבל על זה תשובה עכשיו, הוא נוסע עכשיו הביתה. כשנוסע עכשיו הביתה זה לחלל שבת. ולחלל שבת זה חיוב מיטה. זה פיקוח נפש. טוב. מה אתה רוצה? מה מציק לך? סעודת שבת, מה מציק לך? אומר לי, העולם הזה לא פר. אמרתי לו, ברוך הבא למועדון. יש מקום עדיין, אתה יכול להצטרף. איך הגעת למסקנה שהעולם הזה לא פר? אומר, שמע, זה לא הוגן מה שקורה כאן. הקדוש ברוך הוא ברא אותי, לא שאל אותי אם אני רוצה לבוא לפה. הביא אותי לפה ואומר, אם תעשה ככה יהיה לך טוב, אם לא תעשה ככה אני הורג אותך. סליחה? זה לא פייר, זה לא בחירה חופשית, זו הצעה שאי אפשר לסרב לה, זה לא מוסרי, צריך שלוש אופציות. אמרתי לו, אין בעיה, הבנק שומע, מה אתה רוצה? אומר לי, אפשרות אחת זה ככה, השם הביא אותנו לעולם, לא שאל אותנו קודם, אז הוא צריך להגיד לנו ככה, אם תעשו את מה שאני אומר, אני משלם לכם משכורת. אם תעשו את מה שאתם אומרים, אתם תשלמו לכם משכורת. ואם אתה תזיק למה שאני אומר, אני אעניש אותך. אבל צריכה להיות אופציה של אני מסתדר לבד. אל תשלם לי, לא משלם לך. מה, אתה מכריח אותי לקנות אצלך? מה זה טלפון סלולרי שאתה מתחייב למסלול? צריך להיות אופציה שלישית. אמרתי לו, ואם הייתה אופציה שלישית, אתה נשאר פה בישיבה? אומר לי, כן. אמרתי לו, אז תראה, לא גילו לך איזה. יש אופציה שלישית. הוא אומר לי, מה? אמרתי לו, תראה, אם זה היה יום חול, הייתי שולח אותך למקום פלוני, כדור 9 מילימטר, לא צריך הולו פוינט, כדור, אפילו כדור אימונים 9 מילימטר, וזה עושה את העבודה. אבל מכיוון שעכשיו שבת, אז יש פה גג. הוא אומר לי, רגע, אתה משדל אותי להתאבדות? אמרתי לו, חס ושלום, אתה התחלת. אני חס ושלום, להתאבד זה דבר חמור מאוד. אבל יש אופציה שלישית. אומר לי, כן, אבל אסור. אמרתי לו, מה אסור? הרי אתה לא מאמין. פתאום נהיית דתי? תחליט. אסביר לך. תאר לעצמך, בן אדם, יושב במטרו בצרפת, מתחת לאדמה, עם מלא שקיות ופחיות שתייה ובקבוקי זכוכית, כל מיני מוצרי צריכה.
הרכבת התחתית מגיעה לתחנה, יוצאים איזה שני חוליגנים, תופסים אותו עם כל הערימות שלו, צורקים אותו לתוך הקרון. הדלת נסגרת, גירוש מהבית בקיצור. ואז מגיע הכרטיסן, כרטיס, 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 ואז הוא מגיע אליו, אומר לו כרטיס. אומר לו, מה כרטיס? פה זה צרפת, סדום ועמורה, זה לא פה. על מה כרטיס? לא ראית שזרקו אותי? אני בכלל לא רוצה להיות פה. אני לא רוצה להיות פה בכלל. אתה דורש ממני כסף על זה? אומר לו, אתה צודק, ראיתי. רציתי לבדוק. ראיתי, ראיתי, אתה לא צריך לשלם. אתה נוסע בחינם. אבל אם אתה כבר נוסע בחינם, למה תשב פה? יש מחלקה ראשונה, יש קפה, יש קרואסון, יש מקלחת. במקום אתה לא משלם. יש לך פס. הוא הלך מחלקה ראשונה, התקלח, לבש מדים של חברת הרכבות, תדר, עשה קפה. פתאום הכרטיסן מגיע. הולך לאנשים במחלקה ראשונה, כרטיס, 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 מגיע אליו. הוא אומר לו, מה, אתה לא מזהה אותי? הנה הסקיות, פשוט החלפתי בגדים. הוא אומר לו, בטח שאני מזהה אותך, אתה הומלס ממקודם. הוא אומר לו, מה אתה רוצה? הוא אומר לו, כרטיס. הוא אומר לו, מה כרטיס? אתה אמרת לי שאני נוסע בחינם, אמרת לי, לא צריך כרטיס, מה אתה רוצה עכשיו? הוא אומר לו, כרטיס, אם לא, אני עוצר אותך. הוא אומר לו, אני לא מבין מה זה, הוא אומר לו, אני אסביר לך. ראיתי שזרקו אותך לפה. אתה לא צריך שלם. אבל מאז פגשתי אותך עד עכשיו היו שש תחנות. אם כל כך רע לך פה, למה לא ירדת? מאותה תחנה שלא ירדת, אתה פה מתוך בחירה. על בחירה משלמים. כרטיס. נניח, זה לא נכון, אבל נניח שעל כורחך נבראת. על כורחך נוצרת, אבל לא על כורחך נבראת. כתוב בגמרא שמעשה בראשית לצביונם נבראו. כותב רשי שאלן אם רוצים להיברא ואמרו הן. זאת אומרת, כל הנשמות שנמצאות בעולם שנבראו, לפני שנבראו, צריך להבין מה פירוש לפני שנבראו, אבל נשאלו אם רוצות להיברא ואמרו כן. אחרי שאמרו כן, אמרו להם עכשיו תמתינו בבית הנתיבות, כל אחד שמגיע הטיסה שלו, מעלים אותו גם אם הוא רוצה וגם אם לא. כי הגעתם לשרבול של המטוס מרצונכם. אחרי שאתה בתוך השרבול, כבר לא שואלים אותך אם אתה רוצה או לא. אתה כבר על כאן השיגור. לכן המשנה לא אומרת על כוחך אתה נברא. על כוחך אתה נוצר, על כוחך אתה חי, ועל כוחך אתה מת, ועל כוחך אתה נותן דין וחשבון. אבל כל התהליך הזה הותנע מתוך בחירה חופשית. לדעתן נבראו. שאלם אם רוצים להיברא ואמרו הן. אז אתה, נניח, הגעת לעולם בניגוד לרצונך. יש תחנות. כל יום. בכל יום יש המון תחנות. למה לא ירדת? טוב לך פה. תשלם. אשר ידענו מנהגו הטוב וטובו הגדול עלינו. אתה חי? אם אתה חי, זה אומר שיש לך הזדמנות להפוך חול לזהב. אם אתה חי, זה אומר שיש לך יום, היום. אתה יכול לקחת את ה-24 שעות האלה ולשדרג אותם לנצח. ואת זה קיבלת בחינם. נכון, לא קל, מתמודדים, אין כסף, עברתי חיים, לא משנה מה. אבל יש לך הזדמנות לשדרג את הטירונות הזאת לנצח. זה לא מנהגו הטוב עמנו? זה לא טובו הגדול עלינו? זה לא לימוד מן העבר וההווה שכל הקיום שלנו הוא חסד? אלא מה תגיד, לא רוצה את החסד הזה, אז למה אתה עוד פה? לא, אני מפחד, אסור. הרב אורי זוהר, זכרונו לברכה, סיפר לי פעם שהתקשרו אליו, אמרו לו, יש בן אדם רוצה להתאבד. הוא אומר להם, טוב, מה, אני פסיכולוג? מה אני יכול לעזור? לא, אומרים לו, לא, אתה איש מצחיק, תצחיק אותו.
טוב, מה הוא יגיד? לא. דבר הבן ענה, אומר, עזוב, הוא לא רוצה לחיות, איזה חיים יש לו, אנשים אחרים עם חצי מהחיים האלה כבר היו במקום אחר, נמאס לו, הוא רוצה לגמור עם כל הסבל הזה, אחת ולתמיד, וזהו. אומר לו, רב עוזור, טוב שהתקשרת אליי. טוב שתפסתי אותך. בחיים אל תעשה את זה. אומר לו, למה? אומר לו, הרי למה אתה רוצה להתאבד? כי אתה רוצה להפסיק לסבול. אתה לא מבין שאם אתה עוזב פה זה רק מתחיל. זאת אומרת, אם הסבל הזה גורם לך להתאבד, מה יגורם לך הסבל של שם? רק ששם אפשר להתאבד. אז עדיף שתשאר פה ותשמור את האופציה. מנהגו הטוב עמנו. אדם שאומר לקדוש ברוך הוא, לא טוב לי פה בעולם, ואני כועס עליך, הוא כפוי טובה. הוא כפוי טובה. אתה בא אליי למשרד לבקש הלוואה של 1,000 שקל. נכון, לא נתת לך קפה, לא נתת לך לאכול, לא שמתי לך טלוויזיה. אתה צודק, לא נעים אצלי. לא נעים אצלי. אבל אני הולך לתת לך 1,000,000 שקל, לא 1,000. לא שווה לי כלום, לא היה לי קפה, לא היה לי עוגה. זו כפיות טובה. אם צדקת, מה תיתן לו? אומר רבנו בכי, כי המקבל משכון מחברו, אילו היה ברור לו שיפרעהו קודם זמנו, ויגמלהו תחת המתנתו כפל, לא כפל, אין סוף, אבל כפל מה שיש לו אצלו, לחסד עליו. לא היה ממשכן אותו. בשום פנים. והבורא התברך, אשר ידענו מנהגו הטוב עמנו, וטובו הגדול עלינו, חדשים גם ישנים, ושהוא גומל על מעשה הצדקה והעבודה במה שאינו עולה בדעת, כל שכן שיסופר, הקדוש ברוך הוא לא משלם 70 שנה. הוא משלם מעשה צדקה, זה לא מגיע לך. על 70 שנה לא מגיע לך יותר מ-70 שנה. הוא נותן לך נצח, זה צדקה. מה שאינו עולה בדעת, אי אפשר להכיל. כל שכן שיסופר. לא רק שאתה לא יכול להגיד בפה, אתה לא יכול לדמיין. שנאמר, עין לא ראתה אלוהים זולתך, יעשה לה מחכה לו. ממנו אתה מבקש משכון. זאת אומרת, עזות פנים זו תכונה אנושית. אבל יש גבול. ריבונו של עולם, אני מוכן לשמור שבת, אל תוכיח לי שאתה קיים. אם לא תוכיח לי, אני לא שומר. זה עזות פנים. למה זה עזות פנים? כי עם מי הוא מדבר? עם מי הוא מדבר? עם מי הוא מדבר, אני שואל? עם הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הוא מאמין בקדוש ברוך הוא, הוא רוצה לחזק את האמונה בהוכחה. מי שלא מאמין בקדוש ברוך הוא לא אומר משפט כזה. כי הוא לא מאמין, מי שומע אותו. אין קליטה. אבל אם הוא אומר, ריבונו של עולם, תוכיח לי שאתה קיים, תן סימן. אתה חי? זה לא סימן. שילמת על זה? אתה מאמין שמישהו ברא את העולם הזה, והמישהו הזה ברא אותך, ולא שילמת על זה. ממנו אתה רוצה הוכחה. יותר הוא גנאי גדול שנמשכן אותו. לא מקובל. שימו לב שרבנו בחיי משתמש בשכל אנושי כדי להסביר לשכל אנושי, למה שכל אנושי לא יכול למשכן את הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הוא לא עונה על השאלה, הוא מפרק אותה. וזהו הפרחה השישית. נשארה עוד אחת. את זה נלמד בפעם הבאה בעזרת השם, עד כאן להיום.